כאילו כל אחת שאומרת לי את זה, אז אני ישר אומרת לה, את לא מבינה. את לא מבינה, את חייבת לנסות. כזה. לי היה כאבי מחזור שאני קמה בלילה מכאבים, או שאני מבטלת אימונים ומבטלת דברים, וכל היום אני על אקמול, כי באמת קשה לי ללכת, קשה לי לקום, כאילו קשה לי, כואב לי. ואז המחזור האחרון שהיה לי, באמת התנסיתי עם הקפסולות של AM, לא לקחתי אקמול, לא שום דבר, כאילו נטו זה, איך שהתחילו לי כאבים, שמתי טיימר, לי זה היה 10, של אין לי כאבים, פשוט זה היה כמו קסם, כאילו באמת כמו קסם, אין לי כלום, בהמשך הלילה לא היה לי כלום, קמתי בבוקר לא היה לי כלום, כאילו ממש התרגשתי מזה שיש לזה פתרון טבעי, ואילו המלצתי לכולן, אמרתי להן, יש פה מוצר מהפכני ואתן חייבות לנסות, כאילו לפחות תנסו, כאילו אני יודעת שיש לי משהו שעובד עכשיו, שהוא באמת הרגשתי שזה מציל אותי וזה מצליח, כאילו זה כמו קסם.